בוקר טוב, חודש טוב, ערב שבת שלום, מורה ורבותיי, השם ישמרכם ויחייכם 120. השתבח שמו לעד, ערב שבת קודש, שבוע פרשת משפטים, שבת ראש חודש, תדעו לכם, אומר דוד מלך ישראל, הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. זה אמרנו את זה עכשיו ברכי נפשי. מה זה הכפירים? בזמנו, יש כאלה שאומרים שבזמנו היה כפיר, זה לא היה אריה כמו של היום, זה אריה שכשהוא היה שואג, הטרף היה מקבל שוק, הלם, לא זז מילימטר. תקוע, פצוע הלם, פגוע הלם. מגיע אריה כמו קינג, ככה נותן ככה איזה ביס פה ביס שם, אוכל את הסינטה, אוכל את הלבלב, ככה אתה יודע, בקלאס. אז עכשיו שואלים מפרשים, לפי הפירוש הזה, אם הכפירים שואגים לטרף, לך תאכל. מה זה הוא לבקש מאל אוכלם? שעקת? הוא כבר מונח פה, תאכל אותו. או שתכתוב, הכפירים מבקשים מאל את האוכל שלהם, ואז שואגים לטרף. מה התשובה? התשובה היא, חברים יקרים ואהובים, אומר דוד מלך ישראל, אפילו הכפיר שהוא בהמה, חיה, אין לו שום דעת, אפילו הוא מבין שאחרי שהוא שאג כבר הטרף בידיים שלו, הוא מבקש את זה מבורא עולם, כי הוא יודע שזה לא ההשתדלות שלו עשתה את המעשה, אלא בורא עולם הרחום והחנון הביא לו את הכוח לשאוג, אז הוא מבקש רשות מבורא עולם לטרוף את הטרף שלו. קל וחומר, בן בן של קל וחומר, כמה אנחנו צריכים להאמין ולבטוח בהשם יתברך, שלא הפעולה שלנו עושה את המעשה, שלא ההשתדלות שלנו עושה, שלא הדיבור היפה שלך מביא לאשתך את השמחה, אלא הקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו, הוא זה הרחום והחנון שנותן לך את הכוח לדבר לאשתך, לשמח את אשתך, לקנות צרכים, צורכי שבת, לבוא עליו ואני פורה, עכשיו זה החלון של שבת קודש האהובה, לקנות בשפע, רבי פיני היקר, אם אתה רואה שחסר לך כמה שקלים בכיס, קח הלוואה ממישהו, אל תדאג, קח הלוואה והשם יחזיר לך. לא, אני לא, השם יחזיר לך. האדם צריך להיות שמח, כי מי שנמצא תחת פיקודו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אין לו רגע אחד של עצב בחיים. ומי שהולך חס ושלום עצוב, מי שהולך בדאגה, הוא בעצם מכריז, בורא עולם, חס ושלום, לא משגיח. זה חילול השם. יהודי חייב להיות שמח. אמר לי, זה בחור הרב, אני הולך למועדון בליל שישי, כן? הולך למועדון בליל חמישי בלילה, אני מוריד את הכיפה. הוא אומר, למה אתה מוריד את הכיפה? הוא אומר, שלא יהיה חילול השם. אמר לי, תגיד, שאתה הולך ואתה עצור לפעמים, ואתה עצבני, אתה גם מוריד את הכיפה? הוא אומר לי, לא. אמרתי לו, למה? אבל זה גם חילול השם. יהודי שיש לו כיפה על הראש חייב להיות שמח ומאושר. למה? כי הוא אומר, אני תחת פיקודו של מלך מלכי המלכים, אני כפוף, מה זה כיפה? אני כופה עליי, אני כפוף לבורא עולם. אז הנה, איך אתה יכול להיות כועס? איך אתה יכול להיות עצבני? איך אתה יכול להיות עצוב? איך אתה יכול להיות עני? מי שהוא בוטח בהשם, הוא גם חמוש, גם שמח, גם מאושר, השתבח שמו ויתעלה. יהי רצון שיהיה חודש טוב. ושנכנס אדם מרבים בשמחה, נחת, הצלחה וברכה, שירות גדולה, שבת, שלום ומבורך.